קינת יהודה וישראל לדון יהודה יחיא. יהודה וישראל, יהודה וישראל, דעו מר לי מאוד לכן, בחטאותיי אני ארעד רעוד. יהיה לבבי בעת אשמע בכות, ועת שחוק אראה אזי אסלוד סלוד. בן אח ואחות אם ואף גם כל שאר, תבכו למשפחות וגדדו בם גדוד. דוד טוב וכל אישים וגם נשים בכו, ואני בבחייתי אזי אחריד חרוד. חסרה נרינתי, חסרה נרינתי, ושמחתי בעוד אזכור למקדש כי עבדנו עבוד. חסרה קהילת אל ולא מדדת ודין, על זאת יהודה קום וישראל ספוד. חסרה וגם קצרה יחידתי לרוב, אובדן קהילותיי ונשמדו שמוד. חסרה ידיעתי, חסרה ידיעתי, בקורות הזמן אמאס לכל שירים ומחול גם רקוד. חסרה עצת לומדים לתושייה וצר, הרג בחיריהם כמו צון וערוד. חסרה חנינת אל ורע חמב נשכחו, הולי כמו אכזר והמר לי מאוד. חסרה זכות אבות, חסרה זכות אבות, ולא תליץ בעד זרעם וסף גזעם ונחרדו חרוד. חסרה צניעות כל נשי הרות ביום, נפלו ביד זרים וקפדו בם כפוד. חסרה נחמת כל יהודה כי יאוש, צמח בליבותם ונעקד במעקוד. חסרה פקודת אל, חסרה פקודת אל, עלי הורגים בנים עמים וגם גוזלים וחושדים במחשוד. חסרה אמת תורה והמצווה אשר עם רוב גאון זרים שכוחמים למוד. חסרה מתיקות מבני עמי ולא, חסרה מרירותם ותשקוד במשקוד. חסרה ערבותם, חסרה ערבותם, וטובתם וכל חוכמת חכמיהם ונחל דחלוד. חסרה תשובת אל לצעקתם ואין עונה ואין חומל ונלאה מפקוד.
חסרה שחינמי שכון מתה בתוך מקדש וישראל וחד אל המין רבוד חסרה ענות קדיש חסרה ענות קדיש וענות ברכו בתכנסיות חרב מיסוד חסרה זכירת צור אדוני צבאות יהוה אלוהים אל ושין דלת ויוד חסרה נבואה בי ונסתם כל חזון אורים וגם תומים וצירוף שם בסוד חסרה הגות תורם חסרה אגות תורה ילדים את גמור סק אחגור על זאת ואפדנו אפוד חסרה כבוד שבת כבוד מועד בכם חושך וכדרות כך יצאו אכבור אפוד חסרה ערבות חול חסרה ערבות חול חזנים מזמור מפתיר ומוצניף וגם פייטן לחוד חסרה כבוד מלכות חסרה כבוד מלכות יהודה עד מלוך האיש בנו דוד יחיה עם בסוד יש כמה הערות אם ברשותכם מוצניף יש גורסים מוספים והבית לפני האחרון גבוה או נמוך יש שיטות איך לעשות את זה גבוה או נמוך יש קהילות בוואזן שהכל היה נמוך יש כל מיני דברים פה אין חתיכה אחת במנהגי מרוקו, בהלכות מרוקו. יש כמה וכמה רבדים. יש פה משחק עם לא חסרה. חסרה, אבל לא חסרה מרירותם. יש פה את, מה רציתי לומר? ברח לי. טוב, זה מתאים לקינות. שיברח לנו קצת. אז נזכה אחר כך לעשות את הקינות הקטנות, ברשותכם, ברשותכם. ככה כל אחד לחוד, ובדרך כלל זה שלושה, ארבעה באותה מנגינה, ואז מחליפים. אז בקינה הבאה נעשה את יום קינה היום, בעזרת השם שלך.